ובדקה לפני האחרונה, יש לך כל יותר כל. תודה. בוקר טוב לכולם. אז מה שכיף לי לדבר בכנסים האלה זה שאני לא צריך להוכיח לפה אף אחד שהתחום האחמנים הוא אדיר. כולם כבר יודעים את זה. ואחת הסיבות העיקריות זה השימושים האוטונומיים שהרחפן יכול לספק. בגלל שהרחפן יכול לטוס לבד, אפשר להשתמש בו באמת למגוון שימושים תעשייתיים. אז השאלה שלנו זה, האם הרחפנים באמת אוטונומיים? והתשובה היא לא. כי הם עדיין דורשים בן אדם כזה בשטח, וזה מהרבה סיבות. קודם כל, הסוללה. הסוללה יכול להציג את הרחפן באוויר 20 דקות, חצי שעה, אבל זה הרבה מעבר לזה. גם המפעיל גם צריך להוריד את כל הדאטה שהרחפן עשה, צריך להעלות משימה מחדש, צריך להתעסק המון ברחפן ולהחזיר את זה לאחסון בסוף היום. אז זה הרבה מאוד התעסקות, וזה לא כלכלית יגיד אם עדיין צריך לשלם לבן אדם הזה בשטח. אז המשימה שלנו זה לאפשר את האוטונומיות המלאה של הרחפנים. ואנחנו עושים את זה על ידי תחנות הגינה לרחפן. התחנות שלנו מאשרות פתרון אוטונומי מתחילת המשימה ועד הסוף. זה המוצר שלנו, ומי שהיה בכנס של אקו-מושן לפני כמה חודשים אולי ראה את זה, זה תמונה משם. ואני רוצה קצת לספר לכם איך זה עובד. אז כשהסוללה עומד גם הרחפן יודע לחזור לתחנה, ואם הטכנולוגיה שניקחנו של הדיוק נחיתה, הרחפן נוחת באופן עצמאי, באופן מדויק, בתוך התחנה. ברגע שבפנים, אנחנו מתינים את הסוללה מחדש, ואנחנו מכבים, יש לנו מאגר חשמלי מאוד מיוחד, שיודע לחבות את הרחפן בדיוק כמו שהמפעיל היה נתק אותו מהסוללה, ולבצע את הטעינה. כל המערכת שלנו מתחברת לשרת, לאינטרנט. אז כל המשימה שצריך לעלות, כל הדאטה שיורד, הכל עובר דרך השרת שלנו, ומגיע ללקוח הקצה שהוא יכול להיות אפילו בצד שני של כדור הארץ. אם הופכים את הענן הזה של האינטרנט לענן של גשם, אתם רואים בקלות שהמערכת שלנו גם יודע להגן על הרחפן מפני כל תנאי מזג אוויר. יש מגוון של חיישנים בפנים, יש מערכות חיבור וקירור, אז זה ממש כמו מלון חמישה כוכבים לרחפנים. יש גם הרבה שימושים שרחפן אחד זה לא מספיק, לצורך העניין שימושים של אבטחה. אז שימושים כאלה פיתחנו פתרון מודולרי, שמה שאתם רואים פה זה תחנה אחת שיש לה את כל הטכנולוגיה של דיוק נחיתה, שזה דבר קצת יותר יקרים, אבל חובר עליה זה תחנות מחסום, והרבה יותר זול לייצר, וככה עם המודל הזה אנחנו יכולים להגדיר את הכמות הרחפנים שצריך למשימה ולשמור על להיות מוכן ברחוב, שזה דבר שמאוד קריטי באפליקציה מהרחפנים. אז המודל העסקי שלנו הוא כמובן B2B, אבל מה ששונה פה, יש לנו באמת הרבה שונים מפני המתחרים, אבל זה המודל שלנו. אנחנו הבנו שיש כל כך הרבה פתרונות עם הרחפנים, שהטכנולוגיה הזאת כל כך חשובה. אז אנחנו קונים חברות שהן מפתחות שימוש מסוים, בתחום מסוים, אבל חסר להם את האוטונומיה, והם יכולים להתחבר אלינו באופן מאוד מאוד פשוטה, ואז ביחד אפשר לספק מוצר שלם לכל מיני תחומים. אז עם המודל הזה כבר יש לנו שימושים להבטחה תעשייתית, וגם לאינספקשן של טורבינות רוח ופאנלים סולאריים וכו'. סתם דוגמה ללקוח שיש לנו גם כן שהוא קצת מעניין, החברה שפיתחו את הרכב הזה, שאגב פגשנו אותם לפני שנתיים באירוע של אקו-מושן, שאנחנו מכאן משלבים תחנת הגינה שיהיה מבנית בתוך הרכב שלהם, שזה הדבר, זה כמה שנה בעולם שיהיה דבר כזה, וזה משהו שהוא מאוד אדיר, לפי דעתי. אז למה אשדוד ולמה ביג? יש לי עוד דקה. אז אשדוד וביג זה סיבה עיקרית, זה כי אתם, יש לכם את הוויז'ן. זה הדבר הכי חשוב, יש באמת הרבה סיבות, אבל הוויז'ן זה מה שיקח את תעשיית הרחפנים לצד הבא. עם כל הכבוד לסטארט-אפים שנמצאים פה, ובאמת כל הכבוד, אנחנו עושים עבודה טובה ובלעדינו לא יכולנו להתקדם, אבל בלי העזרה של הגדולים ושל העירייה ושל השירותים, אז לא יכולנו לעשות עם זה שום דבר. אנחנו מוכנים לדברים, יש לנו כבר מכירות, אחרי זה אני נוסע ל... ולמה זה